הקורסים של האוניברסיטה הפתוחה לא דומים לקורסים במוסדות אקדמיים אחרים. אנשי הסגל הבכיר שלנו לא מלמדים אותם, הם מפתחים אותם. מה זה אומר? שיש צוות גדול של אנשים שחובר לצוות האקדמי ומוודא שהחומר האקדמי מוגש ומונגש ברמה הגבוהה ביותר, כדי לדאוג שכך הוא גם ילמד. פיתוח קורסים אקדמיים הוא ליבת העשייה של האוניברסיטה. התהליך מנוהל על ידי דיקנת הפיתוח וטכנולוגיות הלמידה, שבראשו עומד חבר סגל בכיר. בדיקנת שתי ישויות שבעזרתן מתבצע הפיתוח, מרכז שוהם לטכנולוגיות למידה, והמחלקה לפיתוח תוכן אקדמי וההוצאה לאור. שמי מאיה להט קרמן ואני מנהלת המחלקה, שבה נתמקד בסרטון הזה. אז איך זה קורה? הרעיון לקורס מתחיל במחלקות האקדמיות. זה יכול להיות רעיון לקורס חדש, או רעיון... לשיפור חומרי הלימוד בקורס קיים. הצוות האקדמי של הקורס מתחיל את הדרך אצלנו ביחידה לתכנון פרויקטים, הוא מקבל רשת פרויקט, והיא מלווה אותו לאורך הפיתוח מהצעדים הראשונים ביותר ועד הוצאת הקורס להוראה. עם קבלת אישור ועדת המשנה של סנאט האוניברסיטה, יכול הפיתוח לצאת לדרך. אז מה כולל פיתוח קורס? הרבה עבודה. טיפול בחומרים, בשלל פלטפורמות, מבחינת כתיבה וייעוץ, עריכה, עיצוב, פדגוגיה, טכנולוגיה, כל רכיב. מקבל טיפול אקדמי, מקצועי ותקציבי אופטימלי בליווי פרויקטלי הדוק. האלמנט החשוב ביותר בפיתוח כל קורס הוא האלמנט הטקסטואלי, ועל האלמנט הזה אחראית יחידת התוכן במחלקה שלנו. הטקסטים הם ליבת הקורס האקדמי, מופיעים בכל חלקיו, בספרים, במדריכי הלמידה, בקובצי המאמרים, במצגות, באתרי הקורסים, בהרצאות הוידאו ועוד ועוד. וטקסט אקדמי, כך אנחנו מאמינים באוניברסיטה הפתוחה, לא יכול לצאת לסטודנטים ללא טיפול מוקפד. זה בדיוק מה שנותנים לו אנשי המחלקה. אורחות ואורחים מקצועיים, מגיעות, מעצבות טקסטים, מעצבי אתרים, וגם מומחיות דיגיטציה, הנגשה וזכויות יוצרים. התוצאה היא חומרי הלימוד שהם, יש האומרים, הטובים ביותר בישראל. ספרי הלימוד של האוניברסיטה הפתוחה, ספרי למדה לימוד, אשר יוצאים כל העת במהדורות חדשות ומעודכנות, נלמדים בכל הארץ. עוד תרומה משמעותית של האוניברסיטה הפתוחה להנגשת ההשכלה הגבוהה לכולם, לאקדמיה פתוחה. לכל.